שלום לכולם, היום אני עושה אנבוקסינג של אוזניות ביט סטודיו מזויפות. אני עושה את האנבוקסינג הזה מסיבה אחת, שעד לא הרבה זמן היה לי את האוזניות ביט סטודיו המקוריות ומכרתי אותן, ורציתי לראות אם ההבדל בין האוזניות המקוריות למזויפות הוא הבדל גדול או שהוא הבדל קטן. אז לפני שאנחנו מתחילים אני קודם כל רוצה להתנצל מראש. יש פה קרע בעטיפה החיצונית של הביט. אני אגיד לכם מה הסיבה. שקיבלתי את האוזניות אני באתי לפתוח אותן, פתחתי את העטיפה החיצונית, בטעות קראתי אותה, ואיך שקראתי אותה נזכרתי שאני רוצה לעשות אנבוקסינג ולהעלות את זה ליוטיוב, ועצרתי, לא פתחתי, לא ראיתי מה יש בפנים, אז זהו, זה הסיבה. אז בואו נתחיל. טוב, מבחינה חיצונית של הקופסה זה מאוד דומה לביטס המקורי, גם פה כמו שאתם רואים, הכל אחד לאחד, ביטס by דוקטור דרה. הנה דוקטור דרה. בואו נפתח את הקופסה, נראה מה יש בפנים. גם פה כמו במקורי, הסמל בי של ביטס, ביטס by דוקטור דרה ומונסטר. אוקיי, נפתח. אוקיי, אז כמובן שאלו האוזניות, וקיבלנו פה בקופסה כל מיני דברים עם האוזניות. בואו נראה מה יש פה. אוקיי, אז יש פה שתי כבלים, אחד בצבע אדום ואחד בצבע שחור. אני חושב שגם לשחור פה יש מיקרופון, נראה לי שזה מיקרופון. יש פה גם מיין חיבור כזה שמפה נכנס הכבל ושתי אלה מתחברים למחשב, ויש פה גם מיין חיבור כזה שנכנס לפלטה של די-ג'אים. אני מניח שאתם יודעים מה זה. יש פה גם כל מיני ספרי הדרכה וכאלה. הנה הבדל אחד בין הביטס המקורי למזויף. בביטס המקורי לא רשום פה סטארט, יש פה משהו אחר, אני לא ממש זוכר מה, אבל יש פה משהו אחר. הנה ספרי הדרכה של ביטס. בואו נראה מה עוד יש פה. יש פה מטלית ניקוי לאוזניות ועוד כל מיני חוברי הדרכה כאלה שלא ממש שימושיים. בואו נעבור עכשיו לאוזניות עצמם. זה מגיע בתיק פלסטיק, תיק קשיח מאוד שדי שומר על האוזניות. הנה כמו במקורי, גם פה יש מונסטר, גם פה כמובן הסמל של ביטס. טוב, בואו נפתח, נראה איך האוזניות, איך הן נראות, איך הן מרגישות. הנה הביטס סטודיו המזויפות, בצבע לבן הזמנתי אותם. אגב, מי שמעוניין, הם עלו לי $100, שזה בערך 300 שקל. טוב, במבט ראשוני, ממש דומה למקורי. בי, פה הכפתור הזה מיועד להדליק את האוזניות ולכבות אותם. ופה יש חיבור, שפה נכנס הכבל. בואו נראה. מחליק די בקלות האמת. יש פה כמובן את הסמל של מונסטר גם, ביטס by דוקטור דרה. האמת שהריפוד די נוח מלמעלה ומפה, והמבחן הסופי הוא בעצם מבחן השמיעה, שהוא המבחן הכי חשוב באמת. טוב, אז עשיתי את הבדיקה, שמעתי בביטס המזויפות שירים מהטלפון שלי. זה כמובן היה ברור לפני הסרטון, זה לא משתווה לאיכות של הביטס המקורי, שומעים בביטס המקורי הרבה יותר טוב, אבל אם אתם מחפשים אוזניות עד 200, 300, 400 שקל, משהו באזור הזה, אני ממש ממליץ על האוזניות האלה. הן נוחות, שומעים בהן טוב, כאילו לא טוב כמו בביטס המקורי, אבל יחסית טוב. הן ניידות, אתם יכולים לקחת איתכם אותם, וגם כמובן אתם יכולים לחבר אותם למחשב. אז בסיכום, שוב, הן לא משתוות לביטס המקוריות, אבל הן גם הרבה יותר זולות, ואני ממש ממליץ עליהן. אז תודה שצפיתם, תנו לייק, סאבסקרייב ותגיבו, וביי.